שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. היום אני אוכל גור חתולים. וגם אני אוכל מזון חתולים. עמק, איך מציירים חתול? הנה, חתול, עמק. הנה, זה חתול, הנה, חתול, יופי, חתול. עכשיו אני אוכל מזון חתולים. מיאו, מיאו. אם אתה תביא פיצה לחתול, זה אוכל את זה בתאבון. זאת אומרת שפיצה זה מזון חתולים. רציתי לחתוך את הפיצה בצורה של גור חתולים, ואז לאכול. אבל זה לא נוח לחתוך עם יד אחת. היד השנייה שלי צילמה את זה. במצלמה. מזון חתולים.